פה זה השולחנות הקטנות, זה לא טוב. מה שחשוב זה לזכור איפה האוטו. היה. הנה אלה שהיו במסעדה התאילנדית. אלה היו איתנו במסעדה התאילנדית. תאילנדית? כן? שרה. כדי שאנשים ישאלו אותי למה אני מצלם בשבת. איזה מופרעים. טוב, נפלנו פה לפקק בלתי צפוי. אתה לא יכול, גונה, אתה לא יכול ללכת עם 500 משפחות וילדים ולתקוע אותם. תן להם להתקדם, אנחנו הולכים לתקוע אותם. נפלנו פה לפקק בלתי צפוי באזור... פקק איזו הפגנה של חברת מוטורולה. זה נראה כמו הפגנה או... הפגנה עם להעביר כרטיס. בראשה עומד איזה... אוזי טוויל. לא ברור בדיוק מה. כנראה שחקן כדורסל אוסטרלי, לא יודע. אנחנו ננסה פה לשבור את ההפגנה. בוא אני אבש לך את החוצה. נחזור אליכם בהמשך. כמו שאתם רואים גונן, הסריטה שלו במוח עדיין לא משהו. כן. ננסה לייבש את החולצה, יופי גונן. עם מי טיפול? החולצה. וכן, אתם יכולים לראות במכונית שלפנינו את עמית מגן, ראש ה-QA. לפניו דורון קיי. הוא בא להבטיח את הקוולטי של הטיול. דורון קיי, ראש הסופטוור. זאת הכניסה שאני מכיר. אילן אלזור ומפורסמים אחרים. כן, הנה, אתם רואים את השיירה כולה כרגע. ואתם רואים גם כברות. יש שם גם כברות. לא קבורות. זהו. זה נקרא מדרסה, המקום הזה. נגמר הייבוש. מדרסה, נכון? נכון. בית ספר. גם אני גם מכיר את המקום הזה כמדרסה. נכון, ושם איפה שאנחנו... זה הירוק לבן כאן. האמת שזה גם נקרא זאקי, כאילו, זה אחד הפלגים של הזאקי אמור. עכשיו האוטו של גונן הלך להישבר. רק סיגל קוראת לזה זאקי. הזאקי זה הקטע, הוא שם, אני יכול לסגל את זה, שעסקי המדריכים. אם היה לי אוטו... טוב. אז הגענו לנקודת יציאה, שהעשי דרש שנצא ממנה. בתוקף לפני שהספקנו לאכול ארוחת בוקר, לא היה מקובל עלינו, בגלל זה באנו להתחבא בעץ. כן, כמו שאתם שומעים, רני ברח ראשון ואנחנו אחריו. הוא מצא מקום מסתור מצוין בתוך עץ. רבין, תן לי לך את הקפה. קפה, תביא מפתחות ג'י, אתה רוצה? רבין, קח. מה זה? פרצוף אחד, איזה יופי. הנה אופיר מביא אותה הפוך. אני מביא אותה הפוך. הפוך אתה מביא אותה. פעם אחותי רצתה שהתמונה בווידאו תצא כך, אז כמו שיש תמונות כאלה, אז היא הפכה את המצלמה.